בכבוד. ויגש יעקב אל יצחק אביו וימושהו ויומר, הכל כל יעקב בהידיים ידי עשיו. כמה שאלות. צריך להבין מפני מה רצה יצחק לברך את עשיו ולא את יעקב. ומה היה הפחד? אולי זה יעקב, שאמר הכל כל יעקב. אז הוא פחד לברך את יעקב. שהרי אם היה יודע שזה יעקב, לא היה מברך. דבר נוסף, אם הקפיד לא לברך אותו, אז למה בסוף אמר גם ברוך יהיה? כשנודע לו בסוף שזה יעקב, שקיבל את הברכות, אז הוא אמר גם ברוך יהיה. אם קודם לא רצה לברך, למה בסוף כן ברך? וצריכים להבין מה מעיקר הסבר, ובסוף מה יסבר. ועוד יש להבין, למה היה לי יעקב לקחת הברכות מיצחק? היה יכול להשתדל לקבל אחר כך מעשיו את הברכות, כמו את הבכורה. להוציא מעשיו דברים רוחניים כאלה, אין בעיה. כמו שהוא מכר את הבכורה, יוציא ממנו גם את הברכות. אבל אם נתבונן במהות של עשיו, מצינו בתורה, כי אחר שאמר על עיתני נא מן האדום, האדום הזה, על כן קרא שמו אדום. קשה להבין. חכמים זכרונם לברכה אמרו שהוא עבר באותו יום 5 עבירות חמורות. ביניהם נערה מאורסה, כפר, בתחיית המתים ועוד. למה התורה בחרה לקרוא לו אדום על שם האדום? כמו מורי עסגו על העסגו. עלה יותר צריכים לקרוא לו על שם שאר עבירות שהן יותר חמורות. הרי כשהוא ביקש על עיתני, יש בזה רק חסרון לעצמו, שהוא רדוף אחרי אכילה. אבל ברציחה, הרי הוא רצח באותו יום, מונח הפסד גם לחברו. אז זה עבירה יותר קשה, עבירה שאדם עושה בינו לבין עצמו, או עבירה שהוא עושה וגם השני סובן, או כמו שרוצח את השני, זה יותר חמור. אז למה לא קראו לו על שם הרציחה רוצח? או אנס? או כופר? למה קראו לו על שם האדום? אדום? בעל כורחנו צריכים להבין שאם התורה בחרה דווקא את השם הזה, זה החסרון העיקרי שלו. וזו הייתה הסיבה הראשונה לכל העבירות שהוא עשה. ואם כן, ראוי לנו לבאר מה החסרון הזה. זה נראה לכאורה מקרה שולי, שהוא בא רעב, עייף, ויגע, וראה מאכל, ורצה לאכול, ועל זה לקרוא את שמו של עשיו, ויקרא את שמו אדום, זה מבטא את כל מהותו? אלא יש דברים שאנחנו לא מבינים אותם לאשורם, ותכף נראה למה ומה ההבדל בין אלה שמבינים לאלה שלא מבינים. ואז התבהר השם עסגו, מורי עסגו.
מאוד קשה. איך עלה על דעת יעקב אבינו תכף, אחר ששמע מעשיו על עיתני נא, לומר לו מכרח היום את בכורתך לי? מאין ידע שעתה זה העת שהוא יתרצה להמיר בכורתו בעד נזיד עדשים? איך עלה בדעתו של יעקב אבינו להגיד, תן לי את כל חיי הנצח שלך בשביל נזיד עדשים 20 שקלים? איך עולה על דעתו להגיד בקשה כזאת? ואם שיקיר שיש לו רצון חזק לעדשים, וטבע האדם ליתן את שלו בעד רצונו, הלא יש לו גם כן רצון להיות בכור. ומאין ידע שיחליף את הרצון של בכורה בעד הרצון של עדשים? כשיש לאדם רצונות, והם מתנגשים, אז הוא יעדיף את הרצון החזק על החלש, ויכריע כמו הרצון החזק. איך ידע אבל יעקב שהוא יכריע ברצון שיהיה לו בכורה והרצון לאכול נזיד עדשים, שהוא יעדיף את זה על זה? איך הוא ידע? ואם הוא ידע, למה המתין עד היום? למה רק עכשיו בנזיד עדשים הוא ביקש ממנו מכריים? אתה יודע שהוא יכול לעדיף בשביל הרוחות. אז למה עד היום לא לקחת ממנו את הבכורה? ועוד קשה. אחר שהוא מכר את הבכורה, כתוב ויבז עשיו את הבכורה, שביזה עבודתו של המקום. ביזה עבודת הבכורה, שהיא עבודת המקום, לעבוד לפני השם. אבל קשה. הלא מתחילה שאל מה משפט הבכורה. הוא רצה לברר, לדעת מה טיבה של הבכורה. אם זה היה קל בעיניו, מי מברר על דבר שלא מעניין אותו? הרי שהיה אצלו שיקול הדעת אם למכור אם לאו. ואם היה לו עניין הבכורה משקל במחשבתו, שהרי הוא שקל בכל אופן, ולא היה ערכה ספק אצלו, זאת אומרת היא הייתה מעורכת אצלו, מדוע ביזה אחר כך את הבכורה? למה אחרי שהוא אכל הוא ביזה את הבכורה? איך התחלף מקצה אל קצה? קודם הוא שקל אם בכלל לאכול על חשבון הבכורה. בסוף הוא הכריע שכן. אבל למה לבזות? עכשיו תשמעו את הסוד הגדול. בו יתבאר כל העניינים שאנחנו עוברים באחרונה עם כל מיני ליצנים וקורדים למיניהם. הבחינה האמיתית, אם החושים בריאים אם לאו, הוא על ידי ידיעת ההבדל. איך אתה בודק אם החושים שלך בריאים? זה אם אתה מרגיש בהבדלים, אם אתה יודע מה ההבדל. לדוגמה, אם כל הצבעים בעיניך שווים, סימן שאתה עיוור. אתה עיוור צבעים. איזה צבע זה? אדום. וזה אדום. בזה אדום. אתה רואה כחול? לא, הכל אדום. עבר צבעים, אין הבדל. אם אין הבדל, החוש לקוי. אם הקול של אדם וקול של בהמה שווים אצלך ואתה לא רואה הבדל, או אתה לא מבדיל בין הקול של ערן בן עזרא ויוסף מסרחי והאדמור הלא מאמין וכל השאר, אם אתה לא מזהה את הקולות לקולות של בני אדם, אז זה מראה שיש לך ליקוי בחוש השמיעה.
ואם כל הקולות שווים, אז אתה חירש. אם אצלך ריח של בסמים, וריח של בורסקי, של עורות, עיבוד עורות, שווים, אז אין לך חוש הריח, אתה לקוי בחוש הריח. אם אין הבדל אצלך בין מתוק למר, אז אתה לקוי בחוש הטעם. אין לך הבדל. כשאין הבדל, סימן שהחושים מוקים, לקויים. ואם אין לך הבדל בין ייסורים לשלווה, זה מראה שאיבדת את חוש הרגש. אין לך הרגש. אלה חמשת החושים. אבל יש עוד חוש, חוש הדעת. גם הוא תלוי בהכרת ההבדל. אם אתה מכיר את ההבדל או לא מכיר את ההבדל. אמרו חכמים זיכרונם ברכה. אם אין דעת, הבדלה מניין. הברכה הראשונה שאנחנו אומרים בתפילת 18 אחרי שלוש ראשונות, זה אתה חונן לאדם דעת. אם אין דעת, הבדלה מניין. המבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושך, מצווה לעמים, בין יום שביעי לששת ימי המעשה, צריך הבדלה. זה עם דעת. אם אין הבדלה, אין דעת. זה אומר שאין לך דעת. ואיזה הבדלים שייכים לחוש הדעת? אם אתה יודע להבחין בין אמת לשקר. אם אתה לא מבחין בין אמת לשקר, אין לך דעת. אתה סתום. נכון, שניהם מדברים, שניהם אומרים, שניהם מספרים סיפורים וזה וזה וזה. אבל יש הבדל או אין הבדל? אתה מרגיש את ההבדל? אם אתה לא מרגיש את ההבדל, אין לך דעת. עוד אם אתה מחליף בין אמת לשקר ושקר לאמת, השם מרחם, זה כבר דבר יותר גרוע מאין לו דעת. זה יותר גרוע משוטה. אם אדם לא יודע להבדיל בין טוב לרע, אין לו דעת. אם הוא לא מכיר בין אמת לזיוף, אין לו דעת. אם הוא לא יודע מה ההבדל בין מציאות לאחיזת עיניים, אין לו דעת. זה מופת חותך שאין לו דעת. אלא כל שיפוטו הוא רק אחר מראה עיניו. כל הפרשיות האחרונות, משס והלאה, עד אחרוני האחרונים, כנופיית הסוחרים, שביניהם נכנס גם האדמו"ר הלא מאמין, אז צריך לדעת שאין לאנשים דעת. כי אם הם לא מבחינים בין אמת לשקר, בין טוב לרע, בין מציאות לזיוף, בין מציאות למחיזת עיניים, בין אמת לזיוף, זה מופת חותך שאין לו דעת. אנחנו הולכים לחשוף בקרוב מה זה אחיזת עיניים. האדמו"ר הלא מאמין, שמאמין לכל סיפור של ילד בן 15, שמאמין ליוחנן בענון, שהיה עבריין מסומם, שאחר כך הפך להיות במשטרה סמוי, סוכן סמוי, מכר את הראש לחברים שלו בשביל להציל את הראש שלו, ונהיה אחר כך קצין
וכולי. סיפר סיפור שפעם אחת הוא חלם חלום ועלה לרבי שמעון וירד מהזוהר וכולי וכולי וכולי, וחזר בחזרה וסיפר סיפור. ואמר שלא צריך יותר גמרא, אמר לו רבי שמעון בר יוחאי, כבר לעוסה בבלי זה היה פעם, אין יותר בבלי ואין שום דבר, עכשיו זה רק זוהר. אז הוא אומר לו, האדמו"ר לא מאמין שהוא בא במיוחד לשם בשביל שיוכל למכור את הספרי זוהר שלו. אז הוא בא אליו ואומר לו, מה? ומה עם הגמרא? אסור ללמוד גמרא? מבקש שהוא יגיד שאסור ללמוד גמרא, ששיקנו זוהר. אז הוא אומר לו, אין היא כבר לעוסה, זה היה לגטו, זה מלא בלבול, תלמוד בבלי מלא בלבול, שיהיה להם שקלה וטריה בלבולים, נחזיק אותם בגטו. אבל עכשיו כבר לא צריך, עכשיו זה רק ירושלמי, שולחן ערוך, והזוהר, וכתבי הארי, והכל והכל והכל. אתם שומעים דבר כזה? אז הוא אומר לו, כמה הוא אמר לך רבי שמעון, אפילו שורה, ללמוד רק שורה? הוא אומר לו, פסיק. אז הוא אומר, מה זה פסיק? שורה, הוא אומר לו, פסיק. אדם מסתול, שוכב אחרי ניתוח, חולם חלומות, חי בהזיות, מספר סיפורים, אומר לו, אפילו אם תלמד פסיק, איך לומדים פסיק? אומרים פסיק? אם אמרת פסיק, אז אתה למדת זוהר? או שצריך לעשות ככה? כאילו פסיק, להפסיק. מה הכוונה? לא, אז אומר לו שורה, מזה הוא יוצא במסקנה ומפרסם, שהצדיק, הקדוש, המקובל, יוחנן בענון, אמר בשם רבי שמעון בר יוחאי, שאפילו לומד שורה, והוא אומר שמי שלא לומד שורה גמרא ביום הוא ערב רב. והוא אומר שראשי ישיבות ורבנים שלא אומרים שצריך ללמוד זוהר, אסור ללמוד אצלם הם ערב רב. וצריך לעזוב את הבית כנסת ואת המדרש. אז כל הישיבות צריכים לעזוב את הישיבות, לצאת לרחוב וללמוד כל יום שורה אחת. ולא צריך את כל הבבלי שהוא בלול, בלבלה וכו'. זה אומר המשוגע מעלמין. ולא רק זה הוא אומר. הוא אומר שכל הנשק הכימי איך הגיע לעולם? בגלל הרבנים וראשי ישיבות. שהרבנים וראשי ישיבות, אם צהל היה יודע, היו מאמינים, היו צריכים לרדוף אחריהם, לא אחרי הפלסטינים. כי בגללם באות כל המלחמות והצרות וכל ההרוגים. בגלל ראשי הישיבות והרבנים והאדמו"רים שלא לומדים שורה זוהר. ולא אומרים שצריך ללמוד. אז מי שלא יודע להבדיל בין אמת לזיוף, בין מציאות לאחיזת עיניים, אין לו דעת. אנחנו עורכים עכשיו סרט מדברי הכפירה שלו. צריך להוציא את ספריו מכל בית. מין ואפיקוירס. הוא וחבריו מסרחי וערן בן עזרא. אפיקורסים. אחד מגבה את השני. בשביל שימכרו ספרים. בדיסקים. עוד לא ענינו לשני הלצנים הקורדים האלה. הם אומרים שהכל בחינם עושים. וואה, איזה סרטון הולך לצאת עליהם, להראות כמה הכל בחינם. אבל צריך לדעת מה אמת, מה שקר, מה טוב, מה רע. ואם אינו מכיר בין אמת לזיוף ובין מציאות לאחיזת עיניים,
זה מופת חותך שאין לו דעת. אני אמרתי רק על קצה המזלג, זה כהכנה לקראת הסרט. אז צריך קצת להתאפק. אלא כל שיפוטו הוא רק אחר מראה עיניו. אצל האדם העליון, כל החושים תלויים בחוש הדעת. מה שהדעת מכיר זה טוב ומתוק. ומה שהדעת ממאס זה רע ומר. ומדרגת הדעת אין לה שיעור. כל מה שהדעת חריף יותר, הוא רואה את המקום לזיופים שיש בכל עניין. הליצן ערן בן עזרא אמר שהוא יעשה ממני קציצות, הוא נהיה טבח, שף, והוא מפולפל כמוני. מדרגת הדעת אין לה שיעור, כל מה שהדעת חריף יותר, הוא רואה את המקום לזיופים שיש בכל עניין. אז איך הוא לא רואה את הזיוף של עצמו המזויף הזה? אז איזה דעת יש לו? איזה פלפול? שלחו לי סרטון שלו, של הליצן הזה שנותן דרשה, שכולם לאה קשקושים, כולה בדוטות, מספר על הרב יוסף שני, שהוא עולה למעלה ויורד, עליות נשמה וזה, וכבר חיש את זה, הרב יוסף שני, דיברתי איתו ושמעתי את ההקלטה. והוא מספר סיפורי בדים, שטויות והבלים. פתאום הוא נזכר באמצע הרצאה, שיש נשים בקהל. אז הוא מוריד את המשקפיים, הוא מוריד, הוא אומר, אוי, יש נשים, אז אני מוריד את המשקפיים. אבל זה לא משנה, עכשיו אני רואה אתכם אותו דבר, גברים ונשים אותו דבר, וזה פה ושם, והוא ממשיך לדבר עכשיו בלי משקפיים. רק מה הבעיה? הוא ממשיך להסתכל לכיוון של הנשים. לא הבנתי. אם זה לא משנה ואתה לא רואה כלום, למה אתה לא מסתכל לצד של הגברים? למה אתה ממשיך להסתכל לצד של הנשים? לדעתי, בלי משקפיים הוא רואה יותר טוב מקרוב. בשביל זה הוריד את המשקפיים. ובין התשובות שהוא עונה שם, פה ושם, שהוא אומר שאסור להיות עם אדם, אדם לא יכול להיות, הוא לא יכול להיות עם אישה, אסור לו להיות עם אישה, מה פירוש? רק אם הוא מתחתן, אסור לו להיות עם אישה. ככה הוא אומר שם בערך. אבל שמעתי שיש הקלטה שמסתובבת, שאישה אומרת שהוא הזמין אותה למגדל שלו, ברמת גן, והוא רצה לקיים מצוות פרו ורבו. כן, סתם, חד פעמי, חד פעמי. בתור רב, קורא לעצמו רב. הרי הוא חולק על הרב יוסף שני, הוא לוקח ממנו את החומר וחולק עליו. אתמול נולד, יצא מהטיטול, והיום הוא כבר חולק על בן אדם שלמד תורה הרבה שנים. הרב שני אומר, אני רב מוסמך, אני לא יודע מאיפה הוא יצא, פתאום הוא החליט שהוא כותב את עצמו גם רב, לא מספיק לו עורך דין, הוא כותב גם רב. איזה עורך דין? שהיה לו 20,000 לקוחות. איזה משוגע. 20,000 לקוחות, אתה יודע בכלל מה אתה מדבר? אם קיבלת כל בן אדם שעה, אז 4.5 שנים לא היה לך מנוחה רגע, 24 שעות, 365 יום. 4.5 שנים זה רק ישבת עם אנשים, ודיברת איתם שעה בתור לקוחות. בלי לנהל את התיקים, בלי משפטים, בלי לכתוב כתבי טענות, בלי שום דבר. ואם קיבלת 500 שקל, כמה שקלים, כן? על זה היית 100 מיליון דולר. לא מיליון דולר. יתמבלולו. 20,000 לקוחות. על תיק הגירה היית לוקח 5,000 דולר, כמו שסיפר מי שלא סידרת לו שום דבר, ו-5,000 דולר נשארו אצלך. אז כמה זה 5,000 דולר כפול 20,000 לקוחות? מה? 100 מיליון דולר? אבל מה בעיתונים, מה הוא פרסם? קופון,
מי שיבוא אליי למשרד עורך דין יקבל 25% הנחה. שמעתם, בן אדם שמרוויח 100 מיליון דולר נותן 25 מיליון דולר הנחה? מה קרה? שמעתם פעם משרד שהוא בכיר שעושה הרבה כסף הוא נותן הנחות? שמעתם מושג הנחה אצל עורך דין? מה אתה בשוק של ירקות? למה זה עולה ככה? שקל 20, שמה מוכרים בבסטה ב-90 אגורות. טוב, יאללה, קח בשקל. מה אתה ירקן? דיברנו, אחד מהעורכות דין שלו במשרד עלפה מצחוק. 20,000 לקוחות. צוחקת. מחריד. הכל יצא בסרטים, רבותיי, רק עובדים על החומר. זה שאתם רואים יום, יומיים, שלוש, שאנחנו שותקים, כי אנחנו באמצע עבודה. אבל כשתראו את הסרטים, אז תבינו מי האיש, וכשתשמעו את ההקלטות, אז תקיעו. מכל מקום, אם אין הבחנה בין אמת לשקר, בין טוב לרע, אם לא מכירים בין אמת לזיוף, בין מציאות לאחיזת עיניים, זה מופת חותך שאין לך דעת. אדם עליון, כל החושים תלויים בחוש הדעת. שהדעת מכירה מה זה טוב, מה זה מתוק, דעת ממאסת, רע ומר. במדרגת הדעת כמובן אין לה שיעור, כל מה שהדעת חריף יותר, הוא רואה את המקום לזיופים שיש לו בכל עניין. שלחנו בוואטסאפ עכשיו להראות למה הוא גזלן. עין בן עין. כשהוא אומר חידושי תורה, בלי להביא את המקור, הוא ויוסף מסרחי, שני גזלנים. יוסף מסרחי, מי ששמע את הדרשות שלו, יראה את כל הדרשות שלי מהעבר. רק בשינויים קלים. ואף פעם הוא לא מזכיר זה ממני. זה לא שאני אמרתי פסוק בתורה והוא חזר. זה חידושי תורה או ניתוחים שניתחתי או אמירות או וורטים או דברים שהם שייכים לי. אין לי בעיה שישתמשו בזה. תגיד אבל ממי אתה זה, כי אם לא אתה עובר עבירה. עבירות, לא עבירה. תסתכלו מה שלחתי, אז תראו את כל המקורות. אמרתי את זה בקצרה בעל פה לפני כמה ימים. אז כן, בענייני המידות המדומות. יש מידות מדומות, הם מדברים על גאווה, מדברים על ענווה, מדברים על שטויות והבלים, כל אחד וזה. כמו קורח שאומר למשה, מדוע תתנסו על קהל השם, ומה אתה עושה? מה אתה עושה עכשיו שאתה אומר, מדוע תתנסו? מה אתה מבקש, לא תפקיד? לא מעמד, לא סטטוס? מה אתה מבקש? הם לא שומעים אפילו מה הם מדברים. כי אין דעת. אין דעת. קורדים. קורדים. קורדים לפי הגדרה שלהם, לא שלי הגדרה. הם הגדירו מה זה קורדי. שני הקורדים האלה. אני אשמע לכם את שני הקורדים האלה, שתשמעו מה הם אומרים. אתם יודעים מה? אני אשמיע לכם. למה שתהיו במתח? בסוף לא תקשיבו בכלל מה אני מדבר. תשמעו מה אומרים שני הקורדים. קודם אני רוצה להקדים. שניהם עמי ארצות, שלא מבינים בין ימינם לשמאלם, מעולם לא ניתחו סוגיות בגמרא, ולא התפלפלו בדברי החכמים. אומרים מה שבליבם ועולה בדעתם, העיקר להפיץ דיסקים ולמכור ספרים. אז היוסף מסרחי הזה, אומר שחכמים, הוא ניגש לדרשה, והוא אומר בהתחלה, חכמים היו אומרים מילה דבדיחותה, כי זה פותח את הלב, ואחר כך נותנים מכות בראש. אז הוא מבין שמילה דבדיחותה, פירושו מספרים בדיחות. הוא מתחיל לספר בדיחות. ככה הוא מתחיל דרשה.
מה זה מילה דבדיחותא? זה דברים המשמחים את הלב. בדח זה שמחה, שמח. בדח. זה לא בדיחה. מילה זה דברי. מילה. דברי שמחה. דברים המשמחים את הלב. ומה אומרת הגמרא? מה זה מילה דבדיחותא? אגדתא. מה זה אגדתא? דברי אגדה, כמו המדרשים, כמו זה, כמו זה. זה נקרא מילה, זה משמח. המדרשים הם שופעים בדברים, ברעיונות, בכל מיני דברים שפותחים את הלב. זה לא כמו הלכה נוקשה, או כמו פלפול, או כאיזה דבר שאתה צריך לתעמק ואתה... אלא דברים שמרחיבים את הלב. אז הם מבינים שזה בדיחות, מספרים בדיחות. על מה? על קורדים. ככה מתחילים דרשה, ועוד הוא אומר, עין מן עין, יהיה רצון שכל הדברים שאני אומר, הכל יהיה לרצונו של הקדוש ברוך הוא, יעשה לו נחת רוח, ומספר בדיחה לקורדים. וזה עושה נחת רוח, הקדוש ברוך הוא היה עצוב, אז הוא רצה לצחיק אותו. הכל יהיה לרצון. תשמעו לצנים. בבקשה. נתחיל עם איזה בדיחה, ככה ככה, אומרים בגמרא, אומרים ש... הרבנים החשובים, לפני שהיו מתחילים את השיעור, היו מספרים איזה בדיחה. אז המדענים עכשיו גילו שכל פעם שאדם צוחק, זה משחרר לו כל מיני כימיקלים במוח. זה מרגיע אותו, והוא כבר הרבה יותר מרוכז אחר כך. מעניין. כי הגמרא אומרת, מתחילים במילתא דבדיחותא. אז תמיד כשאתה רוצה לתת איזה דרשה, הרצאה, אתה מתחיל עם איזה בדיחה, אנשים נרגעים, אחר כך אתה נותן להם באבי אביהם. אז הוא הביא מסקנה שהמדענים אומרים שאחרי שאתה צוחק ופה ושם, אז אתה משחרר כימיקלים וכל מיני דברים וכו'. ומה אמרו חכמים? שחוק וקלות ראש מרגילין הערווה. לא, עדיפים המדענים שהם אומרים ששוכל לספר בדיחות עכשיו. שאני מספר זה לא על יהודים, למה אסור לצחוק על יהודים, אבל אתם כבר תבינו לבד. כן, לא על יהודים אבל על יהודים. שזה קורדי אחד, no offense, כן, קורדי, הוא בא לבית מלון, אז הוא רואה איזה יפני אחד עומד מול האקווריום ועושה לדג, יש איזה דג, הוא עושה לדג ככה, הדג זז ככה, ימינה. הוא עושה לדג ככה, הדג עומד ככה וזז ימין ושמאל, הדג. הדג זז לפי הפרצוף. אז הקורדי אומר לו ליפני, מה אתה עושה? אומר לו, הדג יש לו מוח כזה קטן, תראה בשנייה אני מאפנט אותו. ראית? אני מזיז אותו לפי איך שאני רוצה. הקורדי אומר לו, תגיד, אפשר לנסות? אומר לו, כן, בבקשה. אז היפני הלך, חזר אחרי שתי דקות, הוא רואה הקורדי עושה ככה. שתי דקות הדג יפנית אותו. אז פעם אחת הקורדי הזה הלך במדבר, הלך הקורדי הזה במדבר, הוא ראה בקבוק, פתח את הבקבוק, יצא איזה ג'יני כזה, אתם יודעים, כמו באגדות. אז הג'יני הזה יצא, אומר לו, סוף סוף שחררת אותי מהבקבוק אחרי שנים שאני פה, התבשלתי פה בשמש. אומר לו הג'יני, מה הבקשה שלך? אני אגמול לך. אומר לו הקורדי, תשמע, אני רוצה שתבנה לי גשר מכאן עד קורדיסטן. אז ההוא הג'יני אומר לו, אתה בטוח שזה מה שאתה רוצה? אתה יודע, אני צריך להזיז בניינים, אני צריך להיכנס בים, להזיז אוניות, זה לא פשוט מכאן עד קורדיסטן לעשות גשר. אז הקורדי אומר לו, אני חושב שאתה צודק. אוקיי, אז אתה יודע מה, אני אתן לך משהו הרבה יותר קל. מה, הוא אומר, תעשה את הבן שלי עורך דין. אמר לו הג'יני, תגיד, אתה רוצה גם מנורות על הגשר? טוב, ניתן לכם עוד אחד, אני רואה, אתם נהנים. תשחרר להם כימיקלים. מצחיק. שלושה הלכו לשדוד בנק. פעם
פרסי, מרוקאי וקורדי. הלכו לשדות בנק. פתאום, תוך כדי כך שהם מעמיסים את הכסף בתיקים, פתאום המשטרה הגיעה, סיירנס, ככה, בכל הפינה, בכל השכונה. אז מהר המרוקאי צורק, מהר, מהר, אין זמן, לברוח, לקפוץ מהחלונות. אז הם קופצים, רצים, אז פתאום רואים המשטרה מגיעים. לא היה זמן לברוח, אז הפרסי נכנס מתחת למכונית. המרוקאי לא היה לו מקום, ראה אופנוע, נכנס מתחת לאופנוע. הקורדי נתקע ככה ברחוב, פתאום הוא ראה חמור. הוא רץ, יושב מתחת לחמור. בא שוטר לפרסי, אומר לו, מה אתה עושה פה מתחת לאוטו ב-10 בלילה? אומר לו, הפרסי, אני מתקן, יש פה נזילה, אני מתקן את האוטו. אומר לו השוטר, איפה הכלים? אין לו כלים. אומר, כנס, כנס לניידת, אתה אחד השודדים. הוא בא למרוקאי, המרוקאי אומר לו, תשמע, אני מתקן את האופנוע, איפה הכלים? הכניס אותו לניידת. עכשיו הוא בא, הוא רואה את הקורדי שוכב מתחת לחמור, הוא בא, אומר לו, תגיד, מה אתה עושה ב-10 בלילה מתחת לחמור? אומר לו, עזוב אותי בשקט, הרגע נולדתי. זה הקדמה לדברי תורה, בלי זה זה לא... זה מה שעשו התנאים. התנאים סיפרו בדיחות כאלה על קורדים לפני שלימדו. טוב, עכשיו אני אנסה את אינרשן. בסיב אחור השור, נו, ימשיך כבודו. טוב, ערב טוב לכולם. עכשיו אפשר להתחיל. עכשיו תשמעו, עתק הדבק של עירן בן עזרא. עוד קורדי. השיעור הזה, אנחנו נדבר, השיעור הזה יקרה בעזרת השם בעקבתא דמשיחא, שהשם ישים מילים בפה, שרצון השם, מה שנגיד היום יהיה לרצונו, וזה שיעור קצר, לא כל כך ארוך, אז נשתדל לרכז כמה שיותר מידע. בדרך כלל אומרים חז"ל, תתחיל עם מילתא דבדיחותא. נגיד איזה ככה מילתא דבדיחותא, שככה נחייך כולנו. היה איזה... זה מה שהשם שם לו בפה. קורדי גוי, אסור שם את הבדיחות על יהודים, זה על גויים כמובן מותר. קורדי גוי מגיע למסעדה יפנית ביפן, והוא רואה את היפני עומד בכניסה מול האקווריום שיש להם בכניסה, שמוצאים את הדגים, את הלובסטרים, את המה שלו שיש שם. אז הוא רואה את איזה יפני אחד עומד ככה ועושה עם הראש שלו, ימינה, הדג הולך אחריו, שמאלה, הדג הולך ככה, עושה עם הראש, והדג הולך אחריו. הוא אומר לו, איך הדג הולך עם לפי הראש שלך? הוא אומר לו, איזה שעה לקח לה עד שהפנטתי אותו. עכשיו הוא מופנט, הולך אחריי. הוא אומר, הבעיה, אני עכשיו מרוצח את השירותים, אני מפחד עוד פעם להתחיל שעה להפנט אותו. אז הוא אומר לקורדי, אולי תחליף אותי, שהדג לא ישים לב, שאנחנו מתחלפים, אני אזוז מהר ואתה תחליף אותי ותמשיך לעשות ככה. עד שאני אחזור, אני אחזור ואחליף אותך חזרה. אמר לו, קורדי, יאללה, מתאים. הוא הולך לשירותים, חוזר היפני, הוא רואה את הקורדי, חוזר. הפנטו את הדג, הדג הפנט את הקורדי. הוא צוחק לבד, אין אף אחד. עכשיו, אם דיברנו כבר על הבדיחה על קורדים, ומחייך, היה קורדי אחד, הגיע לארצות הברית, הוא רוצה להגיע עכשיו, שם הולך לעבודה, ובדרך הוא מוצא איזה בקבוק ככה ליד הפחי השפע, מוציא את הבקבוק, שפשף אותו למושמה שיכול לצאת מזה, איזה ג'יני ואיזה, נרגשים לך משאלות. פתאום באלם יוצא לו באמת ג'יני, אומר לו, תבקש איזה משאלה שאתה רוצה, מה שתבקש אני מבטיח לזה יתגשם. הוא אומר לו, מה שאני רוצה, מה שאתה רוצה. הוא אומר, תראה, אני טסתי לארצות הברית לפני 20 שנה, אני עד היום לא ביקרתי בקורדיסטן, כי אני מפחד לטוס. ויש עוד, ואני מפחד לנסוע בים. אז אני מבקש ממך, תעשה לי גשר, מארצות הברית עד קורדיסטן, עד עיראק, עד שם, תעשה לי גשר. הוא אומר, בואי, זו בקשה גדולה, זה לעבור דרך אירופה, להפיל מדינות, להפיל שם בניינים שלמים, זו בקשה גדולה, תעשה פה מלחמות. הוא אומר לו, זה הבקשה שאני מבקש. אולי תבקש משהו אחר, אפילו יותר גדול, אבל זה בעיה, תעשה פה מלחמת העולם השלישית, תפתח. הקורדי אומר, זה מה שאני רוצה. תחשוב בכל זאת, אומר לו, אתה יודע, בכל זאת, זה יפלו שם בניינים, זה להפיל מדינות. הקורדי אומר, אתה אומר, יש לי רעיון, בסדר, יש לי בן יחיד, אני רוצה שתעשה לי אותו עורך דין. אז הג'יני אומר לו, תגיד לי, על הגשר אתה רוצה גם מנורות? יותר קל לעשות את הגשר, להפיל מדינות, מאשר לעשות את הבן שלו עורך דין. טוב, זה צחקים כמובן בדיחות על גויים, לא על יהודים. נתחיל בעזרת השם את השיעור. זה היה לרצונו של הקדוש ברוך הוא, וזה מה שעשם, כן, ושם לו הקדוש ברוך הוא את המילים בפה. אתם רואים איך השם שומע לו מיד? שני קורדים שמוכרים דיסקים וספרים, ומתעתעים בכולם,
מי שלא מבחין בין אמת לשקר, בין טוב לרע, לא מכיר בין אמת לזיוף, בין מציאות לאחיזת עיניים, אין לך מופת חותך יותר שאין לו דעת. חסר דעת. חסר דעת. אז אמרנו שוב, גם בענייני המידות המדומות, בר דעת מביט בהשקפה שכלית, ואינו מתפעל מן המושכל ראשון, כמו שכולם מתפעלים. ילד דיבר בן 15, דרך אגב, הילד שקרן, מי שלא יודע, הוא היה לוקח סמים. 3 שנים לפני כן הוא כבר היה לובש ציצית והכל. יש תיעוד על זה, יוצא סרט בקרוב. והוא היה משתמש בסמים, והוא מספר שבסמים היה מקבל רעידות. הוא אומר שהוא התחיל את הסמים, להפסיק אותם, אחרי שהיה המקרה. אבל הוא מספר שלוקח 3 חודשים להתנקות. אז זאת אומרת, הוא היה תחת השפעה של סמים. אז ממילא האדם שלוקח סמים, אתה לוקח אותו בתור אחד שירד מן השמיים, ודיבר עם מישהו והכל. שואלים אותו, יש לך מסמכים? הוא אומר, אין לו מסמכים. אז מה אומרים שיש מסמכים? בכל מיני עובדות שהתבהרו בסרטון הקרוב שיצא. הכל שקר, סוחרים שעושים הרצאות, אין להם מה למכור, מביאים ילדים, מספרים סיפור אישי שכולו בדיה, וכולי וכולי, וככה עובדים על אנשים. ככה עובדים על אנשים. ואין לאנשים דעת בשביל להבחין בין זיוף למציאות, בין אמת. כל חרטה. ממש חרטה. תעשייה שלמה. אז לכן, בר דעת מביט בהשקפה שכלית ואינו מתפעל מן המושכל הראשון, אלא ממתין עד שנתיישב בדבר ורואה את הטעות. אבל מי שמביט בהשקפה דמיונית הוא כמוץ לפני רוח. אנה שנושב הרוח לשם הוא רודף. טבע האדם רץ אחר רצונו כסוס שוטף במלחמה. מיד שהתעוררו רצונותיו, שוב אינו יכול למשול על עצמו. והטבע עושה במהירות את שלו. ועד שבא אליו לעלות על רעיונו, מה שגורמים לו מידותיו, כבר גמר את מעשהו. ככה פועלים האנשים לפי אינסטינקטים חייתיים. מה ראית? מה ראית? מה ראית? מה ראית? הלו, תשקול. מה מניעים? מה עומד מאחורי? איך זה פתאום? הבורא עולם בחר ילד בן 15 מסומם דווקא שהוא יביא את הבשורה של הגאולה ואת מה שיהיה. הבורא התברך לקח את יוחנן בענון עבריין לשעבר ותופס סוחרי סמים שהוא בעצמו היה כמותם ונתן לו לעלות לרבי שמעון בר יוחאי וברגע אחד הוא למד את כל הזוהר ויודע אותו בעל פה. הוא אומר, אני ירדתי מעולם האמת ופתאום נתנו לי שם 2 דברים לבלוע והתנפחתי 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 והתנפחתי. למה? כל הזוהר התמלא בי, שמעתם? כשלומדים זוהר מתנפחים, מתנפחים. אם אתה לא מתנפח, אז אתה לא לומד זוהר. איך הסימן שנדע שאתה לומד זוהר? אם אתה נפוח. אם אתה לא מתנפח, אז אתה לא לומד, אתה לומד גמרא בבלית. אז לכן הוא תנפח בהכל. אז הוא מספר לאדמור הלא מאמין. תגיד, אז הוא אומר לו, אז אני למדתי את הכל, ופתאום אני יודע את הכל. לא ידעתי כלום, הוא רק שכח שלפני רגע הוא אמר שהוא למד זוהר לפני, ערב לפני. אבל לא משנה, בסוף הוא אומר לו כן, והוא דוחף לו, וגם כתבי הארי, הוא אומר לו כן, גם כתבי הארי, גם הדרזותא, הוא אומר לו כן, גם הדרזותא, גם ספרת הצניעות, הוא אומר לו, גם ספרת, והכל אתה יודע בעל פה, ככה הוא אומר לו, אז הוא אומר לו כן, הכל אני יודע בעל פה. האדם הזה היה אצל הרב ניסים פרץ, מנוחתו עדן, ושם היה יושב ולומד וכותב את החידושי תורה של הרב, מוציא אותם בדפים. שאלתי 3 מהבנים שלו עליו. היה אדם בעל הבית פשוט, אמנם עם זקן גדול, אבל בשנה האחרונה הוא חזר בתשובה, הוא חזר בשאלה, הוריד את הזקן, הוריד את השערות, הוריד את הכל, לא כמו שרוצים להגיד שכאילו נשר לו, לא נשר לו שום דבר. והבן אדם הזה השתבש, ובשעה שהוא משובש, בלי כיפה, בלי כיפה, הוא אומר דברי תורה, והאדמור הלא מאמין,
לא אומר לו, שים כיפה, איך אתה אומר דברי תורה בלי זה? אתה מקובל אלוקי, שכחת שאתה מציין שהוא מקובל אלוקי? אבל אחרי ניתוח שעבר שעתיים וחצי קודם, מבקש סיגריה, סיגריה. אז הוא עוזר לו, האדמור מאלמין, כאילו מגיש לו את ספר הזוהר. כיפה הוא לא אומר לו לשים, אבל סיגריה הוא דואג לו, מוציא לו, מדליק לו. העיקר שיגיד שבסוף צריך ללמוד שורה כדי שהוא יוכל להפיץ את הזוהר שלו. לא יאומן כי סופר. מה, בן אדם יושב, מדבר שטויות שיודע הכל. שאלתי אותם, תגידו, הוא היה יודע את הזוהר בעל פה? אמרו, איזה שטויות, מה פתאום יודע את הזוהר בעל פה? אדם פשוט. היה נתן שיעורים, אמרתי, כמה היו בשיעור? אומר, 5-7 אנשים. והיה מדבר בערוץ 2000, איפה שכל המדומיינים מגיעים לשם. שם כל המדומיינים, כל הסיפורי הבדיות, אלה אנשי הדיבוק שם, אלה שהמציאו את הדיבוק, בשביל להפיץ קלטות. מכל מקום, כל זה, בשביל כסף בסוף. להפיץ את הזוהר הקדוש. בשביל מה? ללמוד שורה. זהו, לא צריך בבלי. לא צריך בבלי. מי שלומד בבלי ללומד זוהר, לצאת מהישיבות. איי, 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 איי. מאכל העדשים שראה עשיו, צריך לעורר את האדם לאבלות, כי זה גלגל חוזר בעולם. אבל מה הוא ראה? הוא לא ראה את האבלות, הוא ראה רק את האדום האדום, במקום שהוא יתעורר מהמאכל של האבלים. להתבונן באבילות. שום דבר. מה הוא מסתכל? על האדום האדום הזה. והפך לו המאכל הזה לסם המוות. כי עדשים דומות לגלגל. לומר לך שהאבילות זה גלגל חוזר בעולם. זה ייקח הברדעת. מפני שמתבונן בכל דבר. אדם עם שכל... מתבונן בכל דבר. למה הוא אוכל עכשיו את האוכל הזה? זה לא אוכל שגרתי. זה אוכל שאוכלים בתי אבלים. אז אדם ברדעת מתבונן במאכל ומסיק מסקנה למה אוכלים. זה מזכיר את האבן. העולם גלגל. זה יכול לבוא עליו. ואז ממילא הוא מתעורר. זה מה שאמור המאכל לעשות לברדעת. אבל עשיו רואה רק את הברק הראשון. הוא רואה את העסגו. הוא רואה רק... את האדום האדום הזה. מיד נפל בהתעוררות התאווה. עד שלא ידע מה שם. כבר אחז אותו בולמוס. בלי שום שאלה פער את פיו כמו גמל. ואמר על עיתני. תשפוך מסיר ישר לתוך הגרון. על עיתני כמו גמל. גבר עליו הטבע מיד בברק הראשון, ועל זה נקרא שמו אדום. למה אדום? על עיתני נע מן האדום האדום הזה. אדום אחד לא מספיק. שתוקקות בעל תאווה האדום. אם אתה אומר פעמיים אותו דבר, אז אתה כבר נקרא על שם זה. ואם אתה אומר 7 פעמים עסגו, אז אתה נקרא מורי עסגו. על כן קרא שמו מורי עסגו. אז למה אתה נעלב? למה אתה צריך לעלב? זה אתה, זה המהות שלך, כמו עשיו. ככה לומדים מן התורה. כי ההוראה של אדום ואדום זה על האדם שלא יכול להבדיל. כיוון שהוא מתפעל מן הברק הראשון. וזה הסיבה של כל חטא. זה הסיבה של כל חטא. הנה הדוגמה של מורי עסגו. הבטיחו לו כסף, אבל הבטיחו לו כבר כמה פעמים לפני כן, ולא קיימו. הוא אמר בעצמו. אבל הפעם הבטיחו באמת, בעדני הבטיח. ועוד תימני ג'ינג'י אחד הבטיח, צור. אז הוא אומר, לא, הפעם זה הבטיחו אנשים מכובדים וזה, והם באו גם והבטיחו וזה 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 וזה. אז לכן הוא מתפעל ומתפאר, עסגו, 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 אבל מכרת את כל התורה שלך, מכרת את כל האמונה שלך, מכרת את כל הידיעות שלך, שאמרת שאין להם להאמין בהם הם אנשי שקר, את כל התזה שלך על ש"ס הסנועים, שיצאו נגדך וכתבו נגדך וביזו אותך, הכל מכרת בשביל כסף, בשביל נזית עדשים, בשביל זה?
אז מה כתוב אחרי זה? כשמתפעלים אחרי הברק הראשון, זה סיבת כל חטא. ברגע שקראתי לו מורי עסגו, מיד הוא כתב, ראוי לנידוי ואיזה מדרימה וכו' וכו'. הנה, סיבת כל חטא. וכפר בתורה כולה ונהיה אפיקורוס, ויצא לתרבות רעה. מי גרם לו? עסגו. אדום, אדום הזה. קיבלת? עברו 3 חודשים כבר 4 פעמים. איפה השטח שהונית את כל הבוחרים, וטרחת אותם לבחור במפלגת השקר, בדורעי שאמרת עליו, איש שקולות בעל מעשים. איפה זה כל זה? הגנב, שהרב עוד יעד עליו, גנב ושקרן ורשע והכל. הוא שהיה לידו. ואתה במרחקים צופה, כי אתה רואה את הזהובים. איפה כל מאמרי חז"ל, חכמים זיכרונם וברכה, שאמרו מה הגנאי שבכסף, ואיך הוא מעביר אדם על דעתו, והתורה שאמרה שוחד יעבר עיני חכמים, ויסלף דברי צדיקים. מה כתוב? השוחד יעבר עיני חכמים. אפילו אם היית חכם, זה מעבר אותך, ומיד תצלף דברים של צדיקים, ומצודקים גם. מיד יצאת נגד מי? נגד מי ששיבחת אותו וקראת לו פינו חוס, ואיזה מילים ואיזה דברים, ואפילו גלגול של אמנון בן דוד. הכל בשביל כסף שלא ראית, שחלמת בדמיון. אתה מהחבר'ה של מהדמור הלא מאמין. מאלה שמאמינים בילדים קטנים, שבהם ספרים סיפורים וחלומות. אין לך חלום יותר גרוע מחלום שדורעי הבטיח משהו. זה החלום הכי גרוע, זה חלום בהקיץ. אמרתי לכם שכל השקופים יהיו שקופים, הוא לא יראה אותם, עד היום אחד מהם לא נושע בכלום. אבל הערבים כבר נתן 3 פעמים מנות קדושות של מאות מיליונים. נמצא, מי גרם לו שיתקבצו כל כוחותיו? רק לנקודת דמיונו וישכח כל הצדדים. מי גרם לו לעסם? שיתקבצו כל הכוחות שלו רק לנקודה אחת של הדמיון של האדום, האדום הזה, וישכח את כל הצדדים האחרים. הברק הראשון, לכך קראו לו אדום, על שם האדום אדום, שזאת הסיבה הראשונה לכל הרעות, שהאדם נמשך לברק החיצוני הראשון. לכן מצא יעקב אבינו את העת להציע לפניו את מכירת הבכורה, כי הוא ראה שהוא ממוגנת, ממוגנת! עכשיו הוא רוצה את האדום האדום, עכשיו הוא ימכור הכל בשביל הברק החיצוני. כי בעת שההתפעלות גברה עליו ממראה דמיונו, אז כל דבר אינו שווה לו כלום. ויפרוץ בשל הדברים אשר הם מסתירות להרגשה הזו. אין לו בעיה ללכת נגד בגלל הרגשה הזאת. כיוון שראה אשר משפט הבכורה הוא לנזר מן היין. אז פתאום, בגלל שהוא בעל תאווה, הוא רוצה עכשיו לאכול, אז עכשיו יש משקל. אתה רוצה לאכול? אין בעיה, תמכול לי את הבכורה. אתה מוכר? אני נותן לך לאכול. אתה לא מוכר? נותן. אז עכשיו הוא צריך להחליט. איך הוא מחליט? הוא אומר, מה השבח? השבח זה העדשים. למה? כי זה התאווה שלו. ובכורה, אבל זה דבר נצחי, זה לא נגמר. פה אתה אחרי כמה דקות עשה גרפס והלך הכל, נגמר, נשארת נקי מכל. אז עכשיו אתה, איך אתה מוכר את הבכורה? זה דבר נצחי. מעלה גדולה. איך אתה מוכר? הוא אומר, לא! מי שצריך להיות בכור צריך לנזר מיין. אז אני אפסיד עוד. אז הוא החליט למכור את הבכורה. שמעתם? מה אמנון יצחק ייתן לי? הוא ייתן לי שטח? הוא ייתן לי בית כנסת? הוא אפילו חלום כזה לא אומר לי. פה לפחות יש בעלי חלומות, אומרים לי חלום. ואני גם חלמני. אז למה לא להתחבר איתם? לפחות אולי, אולי. אבל בריא ושמה, בריא עדיף, לא?
מי עזר לך לתרומם, שיכירו בך קצת? כל התימנים, עזבו אותך כל הרבנים, אף אחד לא מתייחס אליך. אז היה יהודי אחד שכן התייחס אליך. זה היה בריא. לקחת את השמה, שזה לא שמה. זה בריא שלא ייתנו לך גם. אבל אתה החלטת זה שמה. אז הלכת על השמה. זה חכם, זה פוסק הדור של גלות תימן, שמירחם. וכיוון שראה את משפט הבכורה שצריך לנזר מן היין, ראה שלא יכול לעמוד על דרך זו, מיד אמר, למה לי בכורה? למה זה לי בכורה? למה זה לי בכורה? כי הנפש אשר רואה את התמורה עודפת, אז מתנדבת במה שיש לה, מוכן לוותר. העיקר מה שעודף אצלו, מה שעדיף, זהו יקע, ואת השאר הוא מוכן לוותר. זה לא בגלל שעשיו היה ריק מכל, והוא לא היה מאמין בשם, לכן מחר בכורה. כי הרי אמרו חכמים זכרונו לך ששאל, מה טיבה של עבודה זו? הרי שהיה מאמין בשם. ואילו לא הייתה הבכורה מחייבת לנזר מן היין, לא היה מוכר. עיקר החסרון שמצא בבכורה, שהיא אוסרת את היין. יוצא לנו מזה, שיכול האדם להיות מאמין בשם ובכל התורה כולה, כמו אלה שאני מזכיר שהם חושבים שהם מאמינים בתורה כולה, רק אם ילך אחר דמיונו, אז ימצא חסרונות בכל התורה, במה שגדרת האדם עם המצוות. ואם כן לא יכול האדם לדעת ביותו במצב השלווה, מה יהיה איתו בעת הניסיון? כי גם עשיו, אילו לא היה דמיונו גובר עליו, היה מייקר את הבכורה. ובכל זאת מחר אותה כאשר ראה את האדום. תקשיבו טוב, אם אתם חושבים שאני מערבב חשבונות אישיים עם הדברי תורה, אז אתם חסרי דעת. כי התורה מלמדת אותנו שנתבונן על עצמנו. זה כל ספרי המוסר מפרקים את האדם לחלקים קטנים ומבררים לו מה עם מידותיו ואיפה הוא לוקה. זה דברי מוסר עכשיו. אבל אם אנחנו נלמד את המוסר וירטואלי על פעם, מה זה נוגע עלינו? כל התורה שצריכים לשנות אותה ולחזור עליה וללמוד אותה ואת הלכותיה וכו' וכו' וכו', ואת כל הסיפורים והמעשים והמדרשים והכל והגטות והכל, זה בשביל שאנחנו נשתנה ונלמד לא לעשות את הטעויות שעשו הראשונים. איפה הם כשלו? לא נכשל. איפה הם הצליחו? נעתיק אותם. אז לכן אני מביא השוואות מהחיים שנוגעות לכל מאמר. ולהראות שהתורה היא היא ששופטת אותם לפי מעשיהם. זה לא היה עם עשיו. כל אלה עשיו. בדיוק אותו דבר. כל אלה עפרונים. רק כסף. כל אלה בלעמים. כתוב שזה מתלמידיו של בלעם. לבלעם יש תלמידים עד היום. כל הזמן יש לו תלמידים. יש גם לאברהם בודדים. אבל איך יזהו מי התלמידים ומי לא? לפי מה שכתוב בתורה. היא מגדירה מי ממו. אז לכן כתוב פה. מזה יכול להיות האדם מאמין. בכל התורה ובשם כולה. ורק אם ילך אחר דמיונו, ימצא חסרונות בכל התורה. אבל אתה מאמין בכל התורה. אתה מאמין בכל התורה, אתה מאמין בשם. איך אתה מוצא חסרונות בכל התורה? במה שגדרה את האדם עם המצוות. המצווה אומרת גדר, אתה לא זז מפה. אסור לשמוע מוזיקה פסולה, מסרח עם התיר. אסור לרקוד מעורב, מסרח עם התיר.
אסור באכלות אסורות, מסרח עם עתיר. אסור להשחית את הזקן, מסרח עם עתיר. צריך לעלות לארץ, מסרח יוסר. זה מגדיר אותו, זה גודר אותו, התורה גודרת אותו, אז הוא ממציא. זה גזרה שאין הציבור יכול לעמוד בה. וחכמי ישראל לא חכמים שגוזרים גזרה, צריכים להתייעץ איתו. תרימו טלפון, תשאלו, אני אענה לכם. מקווה שלא יעסוק, אבל אני אענה לכם. אני אחזור, אני אחזיר לכם צלצול. למה לא שואלים אותי? מפגר, כופר, אפיקורוס. לא יאומן כי יסופר. יצא כבר חלק ג' עליו עכשיו. יא בביי. אז כתוב, אדם יכול להיות מאמין בשם כל התורה כולה, רק אם ילך אחר דמיונו, אז ימצא חסרונות בכל התורה, במה שגדרה את האדם במצוות. ואם כן, לא יכול אדם לדעת ביותו מצב שלווה, מה יהיה איתו בעת הניסיון. כל זמן שבן אדם לא פתח את פי, היה שלווה, לא יודעים. אבל אני התפללתי בראש השנה, שהקדוש ברוך הוא יוציא מבלעם, מפיהם את בלעם, כל מה שהם בלעו, כל האמונות התפלות שיש להם, כל ה... שיוציא החוצה, שיגלו לנו, שיחשפו את מעשיהם, את ליבם, את ליבם, שנראה מה ליבם. וברוך השם, כל יום יומיים, יש לנו עוד חידוש שמישהו פתח את פיו ופער אותו. כמו שאמר שריקי, רב מגע, אמר שהברית שקראת הקדוש ברוך הוא עם אברהם לתת לו את הארץ, הייתה ברית פוליטית, לא ברית דתית. שמעתם? הקדוש ברוך הוא פוליטיקאי. נתן לו ברית פוליטית. איך הוא יודע מה פסוקים? איזה פסוקים? איך שהוא מבין אותם. מופיע באתר שופר.tv דבריו. אז במצב שלווה אתה לא יכול לדעת מה הבן אדם, אבל בשעת הניסיון שמגיע, שם זה נפלט. ואני דאג אותם עם חכה. זורק להם פיתיון, והופ! הם משחררים בדיוק מהם. עוד פיתיון, הופ! מוציאים עוד יותר. וככה אתה מגלה איזה דג זה, תמה או טהור. גם עשיו. אם לא היה דמיון גובר עליו, היה מייקר את הבכורה. בכל זאת מכר אותה כשראה את האדום. אדם חושב שהוא יכול לבחור כל מה שהתורה דורשת ממנו. אבל באמת, כל יכולת הבחירה של האדם זה כל עוד שהרצון מרשה לו. יש אנשים שהם כבולים ביד רצונותם. זאת אומרת, המידות הרעות שלהם הם שולטות בהם. אז כל זמן שהרצון מרשה לו, הוא יכול לבחור מה שהתורה רוצה. אבל אם הרצון מגביל אותו, והמידות נוטות להמרות הבורא, הוא לא זז ממקומו, לא יכול לזוז, לא יכול. מה אני אעשה? לא יכול, לא יכול, לא יכול. הנה היה פה עכשיו, אתם שמעתם, בן אדם, שבא מווינה, ומספר סיפור, יש לו בעיות. בשבת מרוויחים שם, שפותחים את החנות, 5,000 יורו. וכל שבת, אז זה 20,000 יורו. הוא נכנס לחובות, מדרדר במצבו, בגלל שהוא הפסיק, חזר בתשובה, הפסיק לזה, ככה הוא אומר. ואז הוא בא אליי לבקש עצה, לא עשה מה שאמרתי לו, לא משנה. אז הלכו לאיזה רב שם, בווינה, הוא אומר, תלמיד חכם. והתלמיד חכם, שלום בית, אשתו, זה, אומר, שמע, שלום בית, היא רוצה שאני אפתח בשבת, אני לא מוכן לפתח בשבת. אז החכם אומר לו, חכם, הוא אומר, חכם, חכם. אמר לו, תן לי את המפתחות בבקשה. אמר לו, לא, אני לא רוצה. אמר, תן לי את המפתחות, אני אחראי. לקח את המפתחות, נתן האישה, אמר, תעשי מה שאת רוצה. מה תעשי? הוא יודע, היא תפתח בשבת. אמר, כל העוונות עליי. העיקר זה שלום בית. שלום בית קודם לשבת. שמעתם דבר כזה? ונתן לה את המפתחות והיא מחללת שבת עכשיו. והמצב השתנה, הוא אומר, לא השתנה שום דבר, לא נפתח שום פתח, לא כלום ולא שום דבר. אפילו יצר הרע לא עזר לו. נו, זה רבנים היום. הבנתם? מעביר את המפתח עליי.
לא יאומן כי יסופר. איי, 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 איי. אדם חושב שהוא יכול לבחור כל מה שהתורה דורשת ממנו. אבל באמת הוא יכול לבחור רק מתי שהרצון מרשה לו. אבל אם הוא יגביל אותו הרצון והמידות נוטות לאמרות את הבורא, לא יוכל לזוז מקומו. לכן על אדם להשתדל לדחוק את עצמו, לשבור את ההרגלים, אם לא יעבוד על המידות ועל הרצונות, לא יעלה מעלה מעלה, אלא ירד מטה מטה. חייב להרגיל את עצמו לעמוד בניסיונות. ואם לא ילמד מוסר על זה, אינו בטוח שלא ימכור גם הוא בחורתו בעד נזיד עדשים. כל העולם הזה, תקבל אותו כולו, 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 זה נזיד עדשים, לעומת הבחורה, מה שמגיע לך לחיי העולם הבא, בהיותך יהודי שומר תורה ומצוות. כי השוחד יעבר עיני חכמים, אחר כך יעשה לו את זה כיתר, עד שיאמר בפירוש, למה זה לי בכורה? וייבז עשיו את הבכורה. ככה הוא יגיע. בהתחלה הוא שוקל, מה יותר חשוב, העדשים או הבכורה? מה זה בכורה בדיוק? בכורה, לא שותים יין? לא, עזוב אותי, לא, אתה מונע ממני הנאה? לא! מה, אסור לאכול בשר עופות? עזוב אותי, כל התורה שלכם, אתם קיצונים, אתם ככה, אתם ככה. השתבח הבורא, אני אומר לכם, מגיעים לאטליז באור יהודה, תמונות שאתם לא מאמינים. הורים חילונים עם ילדים בעלי תשובה, שהילדים מכריחים את ההורים לקנות להם רק בשר של קילות פס. ואתה רואה חילונים, הוא אומר, אין, מה שהוא אומר לנו אנחנו עושים, אנחנו לא אוכלים עליו, מה שהוא אומר אנחנו עושים. הוא אומר זה, הוא לא אוכל בבית, לא שום דבר. כמה משפחות כאלה הגיעו? לא יאומן כי יסופר, אתה לא מאמין איזה אנשים מגיעים, שקיבלו על עצמם לא לאכול. וברוך השם, סוף סוף, יש עופות, יש בשר, מתחיל הדבר לנוע. אבל, אחד הגיע לשם מטבריה, הוא אומר, 9 חודשים אני לא אוכל כלום. מאז שהתחלת לדבר, לא אכלתי כלום. לא ראיתי בשר ועופות. שום דבר. איזה ניסיונות אנשים עומדים. אלה כובשים את היצר, אלה יעקב, לא עשיו. השאר זה עשיו. מלעיתני, מה אכפת לי? הרב אמר מותר, הוא אוכל, כולם אוכלים, תן לאכול. עשיו אנחנו. אדום. מלעיתני נע מן האדום, האדום הזה. אבל יעקב הבינו כאשר היה לו חוש הדעת חזק, ולא היה להוט אחרי מראה עיניו, הוא הבחין בין אמת לשקר, בין טוב לרע. לכן מהר נתן לו עדשים ולקח את הבכורה. זה ההבדל בין יעקב לעשיו. ההבדל הזה נשאר גם לדורות. שזה היה מבט שמביט בו עשיו רק על הברק החיצוני, ויעקב היה יותר מתון, היה מביט על הברק הפנימי. נו, אז אחרי כל מה שלמדנו, תגדל התמיהה, למה רצה יצחק לתת ברכות לעשיו, שהיה שקוע כל כך בהבלים, ולעומת זאת יעקב, שהיה כל כך רחוק מן הדמיון, ומחובר למציאות, הלא השכל מחייב שכל הברכות צריכות להיות ליעקב, ולמה רצה יצחק לברך ההפך? ולא עוד, אלא מלבד שלא רצה לתן יעקב, עוד היה מפחד, שמה זה יעקב? לכן הוא אומר לו, הופה, יש פה משהו מוזר, הכל כל יעקב, בידיים מדי עשיו, שמה אני טועה או מתאים אותי, מה הולך פה? זאת אומרת, הוא לא מוכן לברך אותו. אז מה בכך? אם הוא יברך את יעקב, מה יש? מה, צדיק צריך להפסיד? אם הוא צדיק צריך להפסיד, לא צריך לקבל ברכות, רק רשע צריך לקבל ברכות. מה קורה פה? מה השיקול של יצחק? אבל אם נתבונן, בדרך התורה נמצא בשתי דרכים.
האחת היא להיות איש מדיני, ואחת היא להיות איש פרוש. להיות איש מדיני, שעם קיום התורה יכול להתעסק במסע ומתן. אבל המובן בזה הוא שלא צריך להיות סוחר או חנווני, כאילו להיות איש מדיני. בשביל להיות איש מדיני, להתעסק גם בעולם בענייני מסע ומתן, הכוונה תהיה סוחר או חנווני. לא. כי זה נקרא סוחר, זה נקרא חנווני, זה לא נקרא איש מדיני. איש מדיני, הכוונה זה להישאר איש מלשון חשיבות, איש תורני, אם יותך עסוק גם במדיניות, בעניינים שהם גם כן לפעמים גשמיים, חברתיים וכו'. כמו שכתוב על יעקב, אומר יעקב, עם לבן גרתי ותרייג מצוות שמרתי. מה הוא אמר? אני אמנם איש מדיני, אבל אני נשארתי איש, התעסקתי בענייני מרעה, צון, כל הדברים האלה עסקתי בעניינים מדיניים, אבל נשארתי איש. עם לבן גרתי, אבל תרייג מצוות שמרתי. האיש לא נפגע מאומה, שלם בכל השלמות, רגל במרכבה. זאת אומרת, יכול להיות גם בעניינים מדיניים, לא מדיניים פוליטיקה, כן, מדיניים. אבל אתה צריך להישאר איש. זה נקרא איש מדיני, לא איש סוחר חנבני, אלא איש מדיני. ולא הקל מתרייג מצוות אפילו כחוט השערה. בלי פשרה, בלי כולה, בלי שום עבירה לשמה. זה נקרא איש מדיני, אשר בכל מקום הוא אותו האיש, בלי שום שינוי, בלי גריעותה. תשים אותו פה, הוא אותו דבר. תשים אותו שם, אותו דבר. תשים אותו בחברה כזאת, הוא לא ישתנה. תשים אותו... זה איש שנשאר איש מדיני, זה התואר שלו. איש מדיני. הדרך השנייה בקיום התורה, זה כמו שאמר הגאון רבי ישראל סלנטר, זכר צדיק לברכה, בדרך התורה אדם צריך להיות איש מדיני, אלא שבעל כורחו, היינו מי שרוצה לחיות חיי שלמות, עלינו להיות פרושים. זאת אומרת, באמת על פי התורה, התורה לא מרחיקה את החומר לגמרי מן האדם, אלא כל מה שצריך האדם לצורך חיותו וקיומו, התורה מתירה, מאפשרת, וכולי, וכל מעשיך היו לשם שמיים, אין שום בעיה. אבל בגלל שאנחנו לא יכולים לחיות חיי השלמות ולהישאר איש מדיני, כי האנשים נוטים אחרי טבעם, אחרי מידותם, אז לכן אומר רבי ישראל מסלנד, לכן מי שרוצה לחיות חיי שלמות, עליו להיות פרוש. כי בעת אשר מצבו של האדם שפל מאוד, יצרו חזק, בשכלו חלש. לא יכול לומר, אני יכול להכניס עצמי בניסיונות, ולחם מלחמת תנופה, ובזה הדרך אחיה חיי שלמות אמיתי. כי הרבה עשו ולא עלת בידם. אם אתה לא ברחה, אתה לא יכול. בשביל להיות איש מדיני, צריך להיות אדם ממש מיוחד שבמיוחדים. זה לא כל אחד יכול להגיד, אני רוצה לעבוד ואני אשאר אותו דבר, מה זה לא משפיע עליי, מי רואה אותם בכלל? אני לא כלום. הנה, אני מוריד את המשקפיים, ממשיך להסתכל על אנשים, מה הבעיה? מה הבעיה? חסיד, שוטה. רמאי, שקרן וזייפן, איי איי איי, רב שמזמין בחורות אליו הביתה, ועושה מעשים שלא יעשו, ומדבר על צניעות, ועל קדושה ועל הכל, נוכל, סוטה, רמאי, שקרן וזייפן. אז לכן צריך לפרוש, צריך לפרוש. אם לא, לא יוכל להשיג את מה שאמרנו. אז אם אני כבר מדבר אתכם, אז אני אראה לכם מה כתב לי השויטה הזה, ערן בן עזרא. תשמעו, מאחר והוא פרסם
ואמר שהוא קרא לי קריאת שלום, אני לא עונה לו ולא כלום, אז הוא נתן את מספר הטלפון שלי לכל אחד, צלצלו אליו, תגידו לו שאני רוצה להתפייס, אני רוצה הכל, אני רוצה הכל. בעת ובעונה אחת הוא מדבר כנגדי ומעלה פוסטים, ועושה כך, היום אחד מוריד, יומיים שם, מוריד, שם. אבל כזה, לא יציב. אבל תשמעו, מי שיקרא את זה, עלול להשתכנע. תשמעו מה הוא כותב לי. דיברתי עם מישהו מאנשיך וחשבתי על דבריו אודות כל הסכסוך כאן בינינו ובין שאר הרבנים לביניכם. והחלטתי, מאחר ומכיר אני פחיתות ערכי, וכל מטרתי הייתה לעזור לעם ישראל, ולזכות את הרבים, ולקרב רחוקים לשם שמיים ובלי אינטרס, יהי רצון, ובטח לא להיכנס למלחמות עם מי שהיה גדול מזכה הרבים, ונתפס כחזה עדיין בקהלים גדולים, ודמות שערצתי ומקווה אני שיחזור ללגיטימיות בעיני כולם, החלטתי שאם אשפיל את כבודי, שכן בטוח שחטאי גרמו, שהכל מעט השם לעורר אותנו לתשובה, גם ככה אני לא מחזיק מעצמי בגרוש, בטח שלא בגרוש, רק בהרבה מיליונים, ורואה את עצמי כתולעת ולא איש, בזוי אדם בחרפת עם, ממש דוד המלך, ועל כן נגמור הסכסוך בינינו בצורה שתחליטו, ואני ברשותך, או שלא ברשותך, אפעל, הוא כותב ביוד במקום באלף, לסיים הסכסוך שלכם עם כולם. אם נצליח בעזרת השם, ואני מאמין שזה אפשרי, הסכסוך זה חילול השם שהציבור תופס זאת בצורה רעה. ורבים מתרחקים מהדת בשל כך, באתרי אתאיסטים חוגגים. כולנו בני אדם ויכולים לטעות. אבל לתפוס אחד ממזכי הרבים בטעותו, בין אותך בין אחרים, ולנגחו כאילו מדובר באפיקורוס שונא התורה, זה לא שייך. ולכן החלטתי שכבודו יסדר לי דרך תשובה שחושב שאני צריך לעשות. ואני מראש בלי נדר, ובלי נדר מקבלה בעבור לשיעור של כבודו, ואתנצל ברבים ונסיים הסכסוך. ואפנה לכל הרבנים שיקבלו פיוס זה גם הם, ויקחו מעטה לא לדבר עליכם רעה. סוף סוף הוא נזכר שהם התחילו. ונראה לי מבלי נדר שכך הפסקה מזיכוי הרבים. מי אני ומה חיי שאכניס ראשי בין אריות? אני כותב לעיניך בלבד. אבל הלכת לפרסם את זה אחר כך בשיעורים. נתת את הטלפון שלי שיצלצלו אליי להגיד שאתה רוצה להתפייס. אז אני מודה על כל מה אתה כתבת לי. שיראו איך אתה חוזר בך כל יום אחר כך. הוא מבקש מכבודו להתעלות על החילוקי דעות, ולסדר לי דרך תשובה שתניח את דעתו. מקווה שכבודו יקבל הצעתי, או שיציע לי הצעתו, להיקדש שמו יתברך ברבים. מתחייב אני, בלי קשר, לא להשתמש בהתכתבות זאת בינינו. לא עמדת בהתחייבות, ופרסמת את זה, וגם את הטלפון שלי, שזה עבירה אתית בתור עורך דין. אתה אומר שאתה עורך דין, לא? זה עבירה אתית. עורך דין אסור לו לעשות, אזרח אסור לו לעשות, למסור טלפון ברבים של מישהו, להטריד אותו, לצלצל אליו בכל מיני טענות. אני אגיד עכשיו, הנה מספר הטלפון עכשיו של פלוני אלמוני, תודיעו לו שאני אוהב אותו. אני לא אומר שאני מטריד אותו, אני אוהב אותו. מה, אני ביקשתי רק שתודיעו שאני אוהב אותך. רק תודיעו לו שאני רוצה להתפייס. והוא כותב, וזכרתי לך חסד נעורייך, והכרת הטוב מחייבת. צדקתם, ואני טעיתי. סימן קריאה. מרגש, לא? אני עוד לא רואה דמעות, חבר'ה.
אז יש עוד קטע. הוא ראה שאני לא עונה לו. משעה 5:08, אז 8:01 כבר לא יכול להחזיק מעמד. אז הוא כותב עוד פעם. מודה ועוזב ירוחם. ויודע אני שיצר הרצון לנקום חזק. אבל לא בכדי באה תורה ומצווה לא תיקום ולא תיטור. לא תשנא את אחיך בלבביך. מהו רחום אפתה יהיה רחום. מהו חנון אפתה יהיה חנון. מהו מקבל עכשיו בתשובה אפתה קבל החוטא לך שמתנצל ושב. ובמיוחד עלינו לדעת שכולנו מקל ביד השם אחד כנגד השני. בטוחני שאם יש רצון לעשות רצון השם ולהיות אוהבים אחד לשני, במיוחד למי שעשה לכבודו יתברך יותר מהממוצע, פשיטה שרצון השם שנאהב שלום ונרדוף שלום. וכבודו יגיד לי מה רצונו שיעשה שיניח דעתו. מבלי נדר עשהו. מחלוקת גדולה ושנאת חינם וחילול השם יוסרו. וקידוש השם, קידוש שם שמיים ברבים יושג. הכל לפנים משורת הדין. להיות חכם ולא צודק. שדרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. עודה לתשובתכם, סימן שאלה. זה ערן בן עזרא הפכפך. נחש עקלטון. אומר, לא עונים לו פה? הולך עושה שיעור? אומר, הוא מאשים אותי, הוא אומר עליי, הוא טועה, הוא מטעה. אם הוא שיקר בדבר אחד, אז הכל שקל, לא להתייחס אליו יותר, ולא זה וזה. לא עבר זה. כמה דקות? הלו? אולי לא קראתי עדיין את ההודעה, הודעה עוד לא ראיתי, אולי אני עסוק. תן צ'אנס, אולי אני אענה לך כן. זה האיש. ככה זה עובד, כשהרצונות עובדים. על עיתי נינה מן האדום האדום. הלו, תלעית אותי בתשובה, תשובה, תן לי תשובה, תן לי, תן, תן. זה נורמלי. עכשיו כתבת גיליון הרשעות שלך. ועודת שתי השם. אז למה אתה ממשיך? כי לא ענית לי. מהר! לא ענית לי מהר. תמתין, רגע, תן לחשוב. אולי אני שוקל, אולי גם לי יש רב כמו שלך דמיוני, נסתר. אני צריך לשאול אותו. אולי, למה אתה לא ממתין? זה האנשים האלה, זה הכל מסחרה. הוא צריך שקט תעשייתי כדי שיוכל להמשיך. שקט זה מטריד אותו שאני מביא כל פעם חשיפות שמגלות לאט לאט, לאט לאט. הוא כבר מפחד פחד מוות, מה אני עוד הוציא עליו? והוא יודע שאני יודע הרבה דברים שהוא יודע על עצמו, כי הוא יודע מה הוא עשה. הוא יודע שאני אגיע אליהם. לכן הוא בפחד. אז הוא צריך שקט תעשייתי, הוא מוכן להגיד הכל, הכל אני מוכן להגיד, רק תעזוב אותי, תניח לי, די. אבל מה לעשות? התורה אומרת צריך להכיר בין האמת לשקר, בין הטוב לרע, בין הזיוף לאמת. חייבים, מה לעשות? התפקיד שלנו בעולם, לרומם את האמת ולהשפיל את השקר. אנחנו לא יכולים בשביל אינטרס אישי פרטי, לרומם את השקר ולהשפיל את האמת. זה מה שהוא מבקש. בוא, תרומם אותי, תרים אותי בחזרה. תן לי דרך תשובה, תן לי לחזור בתשובה. אני יודע שאני רשע, אבל אין לי ברירה, אני נלחם. אני נלחם על הפרנסה. אני נלחם על השם שלי, על הכבוד שלי. תן לי, תרומם אותי. תחרט בשבילי, תגיד משהו. תגיד שעשיתי תשובה מעלייתה. שאני אוכל עוד פעם למכור ספרים, פנחס ראובן כועס, עכשיו יש ירידה בספרים. אז הדרך השנייה בקיום התורה זה הפרישות, מה שמומלץ לאנשים האלה הטיפשים, שבחיים שלהם לא פרשו משום דבר שהם רצו. כל דבר שהם רוצים הם קיימים. רוצים גלח את הזקן, גלחים, רוצים שער באמריקה, נשארים, רוצים להגיד לאנשים ככה, ככה. מה שהם רוצים, הם אומרים ועושים. אין להם שום בעיה, הם אומרים הכל.
אז לכן הפרישות זה הדרך, כי בעת אשר מצבו של האדם שפל מאוד, יצרו חזק ושכלו חלש. לא יכול לומר. לא יכול לומר, אני אכניס את עצמי בניסיונות ואני אלחם מלחמת תנופה, וככה אני אחיה את חיי בשלמות אמיתי. אין דבר כזה, כי בעתים הללו עשו חן ולא עלת בידם. זה מדובר כבר לפני מאות שנים לא עלת בידם. אלא עכשיו כמה מאמר, מה שהגיבור, שימו לב, מה שהגיבור מאבד בגבורתו, יכול החלש לנצח בשמירתו. איזה משפט חזק זה. אדם נכנס למלחמות, זה, הוא לא יודע מה יהיה במלחמות. אז הוא חושב שהוא כרגע גיבור, יש לי, אני אעשה ממנו קציצות, אני זה, אני מפולפל כמוהו, אני... אדם הולך למלחמה, מה שהגיבור מאבד בגבורתו, כי כל גיבור מאבד בגבורתו, יכול החלש לנצח בשמירתו. לא יהיה לו שום הפסדים, לא יהיה לו שום תקלות, שום דבר. הוא חלש, הוא מודע, אני חלש, אז אני לא נכנס למלחמות. אני חלש, שותק, לא עושה כלום, אז הוא לא יאבד כלום. אבל אתה נכנס למלחמה, תדע שאתה תאבד בגבורה שלך המון המון המון. אבל מי שחלש ויודע שהוא חלש, זה מעלה, זה מעלה, זה מעלה. למה? הוא לא יאבד מה שאיבד הגיבור בגבורתו. נגיד אחד, חושב שהוא גיבור, נכנס לקטטה עם בן אדם. אז הם הולכים מכות, כל אחד פוגע בשני. אז זה נשבר לו עצם, מה הוא נשרט, מה הוא יצא לו דם, מה הוא ככה וככה, כל אחד. החלש הוא לא, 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 לא. אז הוא נשאר שלם. מה שאיבד הגיבור גבורתו, החלש, במניעתו, השאיר לעצמו הכל. צריך לדעת, כשאתה נכנס לקרב, עם מי אתה נכנס. ובפרט, מה הנתונים שלך בכלל? אם אתה חי בדמיונות, הנזק שלך יהיה עצום. אם אתה מבוסס, אתה יודע על מה אתה מדבר, יש לך את הראיות, יש לך את ההוכחות, יש לך את הקרדיט, יש לך את הכל, אתה לא צריך פחד. כי אתה בא עם האמת של התורה. אתה יכול להוכיח על כל צעד ושעל שמה שעשית זה על פי התורה. אבל אם אתה מנופח, כמו הוא שבלע שתיים ונהיין וכל הזוהר נכנס לו בשנייה, תנפח. אז אם אתה מנופח, אז זה לא בא, כל דבר שהוא מנופח, שמים סיכה, רק סיכה, תז, הכל האוויר יוצא. ואז מתגלה במערומה, ואז מתגלה עוד פרשה, ועוד פרשה, ועוד פרשה, ועוד פרשה, ועוד פרשה. יש סרטון עכשיו שמתכונן, שזה הולך במהלכים, מערכות, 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 מערכות. לכן אמר רבי ישראל סלנטר, זכר צדיק לברכה, מפני ההכרח עלינו להיות פרושים. לא שאנחנו רוצים להיות פרושים, אין ברירה, מפני ההכרח. עלינו להיות פרושים, ולא נוכל לטול התורה של איש מדיני, אתה לא יכול להיות איש מדיני ולהגיד, אני אעשה הכל, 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 ואני אשאר אותו בן אדם, שלם בכל המידות, בכל המעלות. כי מה שהניסיון יותר גדול, ומצב הזמן כדמיון נחל שוטף, צריכים יותר להתחזק להיות בחבורה של חכמים, שהם מבקשי האמת. אלה שמוכנים לתנזר מתאוות העולם, מזמרים, מאכלות אסורים, מכל הדברים הרעים. זה חבורת מבקשי האמת. אני ממש שמח בקהילות פז. איזה אנשים, איזה... אחד אחד יעלום. אחד אחד יעלום. לא יאומן כי יסופר. איזה ניסיונות הם עוברים ועומדים בכולם. זה גבורה אדירה. כמה הקדוש ברוך הוא שמח באותם אנשים שהגדירו את עצמם. אנחנו מקהילות פז, יא חביבי. עכשיו נבין למה רצה יצחק לתת הברכות לעשיו ולא ליעקב. יצחק חשב שעשיו יוכל לקיים את התורה גם בהיותו איש מדיני, איש צייד, איש שדה. כיוון שעשיו רימה אותו שהוא מבקש את דרך השם כמו הרמאים האלה. הוא רימה אותו. כל הציבור מוטעה. אבל הוא רימה אותו. עשיו הצליח לרמות את יצחק אביו. הוא רימה אותו. היה שואל אותו,
כיצד מעשרין את המלח, את התבן, שאלות שלא כתובות ולא עלתה על דעת איש, להראות שכאילו הוא מאוד מאוד רוצה להקיף את כל התורה מכל צדדיה, הוא לא השאיר שום שאלה שלא שאל. זה הטעה את יצחק אבינו. אז הוא אמר, אדם כזה, התורה רוצה איש מדיני. לא נתנתק מהעולם לגמרי. להיות עם העולם, אבל יישאר איש. מי היה הכי מתאים לתואר הזה? עשיו, שהוא היה איש מדיני. יצחק אבינו עליו השלום ראה שהמצב הגשמי שלו, שהוא משיג מההפקר, מצדה של חיות ועופות. לכן היה יכול להיות איש מדיני. לכן היה אומר לו, צודה לי צייד. צודה לי צייד. אז זה דבר מדהים. ואני אראה לכם פה משהו יפה שנשלח לי בנושא השחיטה. שי גיספן שלח, אשמח לשתף את מורי ורבי בחידושים שלמדתי. כאשר יצחק אבינו שלח את עשיו לשחוט ואמר לו, עשה לי מטעמים כאשר אהבתי. רמז לו, אהבתי נוטריקון. את הסכין בדוק תחילה יפה. אהבתי. את הסכין בדוק תחילה יפה. אהבתי. אז מה ביקש יצחק? עשה לי מטעמים כאשר אהבתי, והביאה לי. רמז לו גם. מה זה והביאה? ואת הסכין בדוק יפה אחר השחיטה. בדיקה לפני השחיטה, בדיקה אחרי השחיטה. בדיוק כמו שאני אומר, יצחק אבינו אומר בדיוק. יצחק. לבדוק לפני ולבדוק אחרי, ובשניהם שישאר יפה. אהבתי את הסכין בדוק תחילה יפה ואחרי, ואת הסכין בדוק יפה אחר השחיטה. שישאר יפה. זאת אומרת, בלי שינוי, בלי הרגש, בלי בטיח. זה נאמר לו בשם אביו של הרב חוקיימה, זיכרונו לחיי העולם הבא. דבר נוסף, אמר יצחק אבינו לעשיו, וצודה לי צייד, כתוב עם ה', כאילו צדה, אבל לא אומרים את ה', וצודה לי צייד. מה רמז לו בה', אומר בעל הטורים, שלימד יצחק את עשיו את חמשת הלכות שחיטה, שזה דרסה, חלדה וכו' וכו' חמש. אז רואים שיש פה דברים. ביקש ממנו, אתה איש צייד, אתה יכול להיות איש מדיני. יעקב אשתם יושב אוהלים. כיוון שאינו מסוגל אל העולם, כי הוא יושב אוהלים, יעקב אינו לא מחפש להסתובב בעולם, הוא לא רוצה להיות איש פתוח, איש מדיני, לא רוצה. לכן נאה לקחת לו את תורת הפרישות. אז למה הוא צריך ברכות? הוא לא צריך ברכות, הברכות זה שמירה. אז הוא לא צריך ברכות. וכאשר זה ייקח תורת האיש מדיני, וזה ייקח תורת הפרישות, שני בניו יהיו משלימים את דרכי התורה. כי דרכי התורה הם בשתיים, איש מדיני ואיש פרוש. מי הכי מתאים להיות איש פרוש? יעקב. מי הכי מתאים להיות איש מדיני? עשיו. לכן יצחק רצה ששני הבנים שלו יקיימו את שתי הדרכים של התורה. ולכן את עשיו צריך לברך. מפני שהדרך שלו היא להיות איש מדיני. יעקב אינו צריך לברכות מפני שהדרך שלו להיות פרוש. לכן היה מפחד שמה הוא יעקב. כי אם יתחלף הדבר, שניהם לא יצליחו. זה לא יהיה לו את ההגנה, וזה יקבל את הברכה כשאין לו בעצם את המדיניות, והוא נותן לו שמה מטל השמיים ושמני הארץ ורוב דגן ותירוש. כי יעקב, מפני שאינו מלומד בעסקי העולם, יהיו הברכות אצלו לחסרון.
כי לא יוכל לעמוד בניסיון של איש מדיני, כי אם הוא יברך אותו זה יחייב אותו. ועשיו שהדרך שלו הוא להיות איש מדיני, אם לא יהיו לו הברכות יהיה לו קשה לקיים את התורה של איש מדיני. כמו שמשה תמך את יהושע בן נון בברכה כדי שלא ייפול בעצת המרגלים. הברכות תומכות ומסייעות לעמוד בניסיונות. ורק אם יהיה לו הצלחה בכל ענייניו, יהיה לו נקל לדקדק אחר קיום התורה. אז לכן הוא ברך אותו שיצליח בענייניו, כדי שיוכל לקיים את התורה. אבל כל זה חשב יצחק אבינו ביותו מוטעה, שיעקב אינו מסוגל לעולם. בעשיו יש לו דרך של איש מדיני. אבל כאשר שמע מפי עשיו, את בכורתי לקח, ראה מזה שטעה בשניהם. שאלנו, אם לא רצית לברך את יעקב בהתחלה, וחששת שזה הוא, ואמרת כל כל יעקב, למה בסוף אמרת גם ברוך יהיה? מה בהתחלה חשבת? מה בסוף חשבת? איך התהפכת מקצה לקצה? כי הוא שמע. מה הוא שמע? שעשיו אמר את בכורתי לקח. מה שחשב שעשיו יהיה איש מדיני, ראה שהוא יכול להיות מדיני, אבל בלי איש. הוא לא יעמוד בזה, כי הוא להוט אחר דמיונו. הוא מכר את הבכורה בעד נזיד עדשים. זה לא איש מדיני, הוא לא יכול להישאר להיות איש, למרות המדיני, הוא לא יכול. זה היה טעות. ומזה לא ראיה, כי בכל ימיו התעה אותו בצביעות. עכשיו הוא תפס את כל התמונה אחורה. ובעצם הוא איש פשוט שהולך אחרי מראה עיניו. וכל השאלות, מה עם התבן, מה עם המלח, מה, כל השאלות, זה הכל רמאות וצביעות. כל המשקפיים שמורידים, ואחר כך עושים מעשים שלא יעשו. איזה צדיק, ראית? אחד אמר לי היום בסעודת ראש חודש, אתה יודע מי זה? עין בן עין? הוא בהרצאות הוא מוריד את המשקפיים, הוא לא מסתכל על נשים. עשיו! הרשע. ומה שחשב על יעקב, שהוא בטלן, הכיר בו עתה שהוא קשר את עשיו בסק ולקח ממנו את הבכורה. יעקב, איש מדיני יעקב. למה? עם לבן גרתי ותרג מצוות שמרתי. כיפל את עשיו, שם אותו בסק כמו שאומרים. אתה יודע מה זה? כיפל אותו ושם אותו בסק. והוציא ממנו את הבכורה. זה איש מדיני. זה מפולפל. זה יודע איך לעשות מה שצריך לעשות. אם אבא שלך רמאי, אני אחיו ברמאות. אני לא, אל תראה אותי יושב תם. יושב אוהלים. התורה מלמדת את כל הערמימיות של כל העולם. איך לטפל בהם. אם עיקש, תתעקש. אם עיקש, תתטפל. אם נבר, תתברר. כל אחד כפי משהו. אז מה שחשב את יעקב שהוא בטלן, הכיר עטב שהוא קשר את עשיו בשק ולקח ממנו את הבכורה, ואם כן, שהוא אדם כזה, אז ראויין לו הברכות. לכן אמר גם ברוך יהיה. ועכשיו תורצו לנו כל הקושיות. רואים מזה שעשיו שרדף כל הימים אחר הברכות, איבד את הברכות וגם הבכורה. אתם רואים את כל אלה שרואים שכאילו הם רדפו אחרי זיכוי רבים? פנחס ראובן, יוסף מזרחי, ערן, אדמו"ר אני לא מאמין, כולם רדפו אחרי זיכוי רבים, הזמיר וכולי, רודפים אחרי זיכוי רבים כאילו, מאחורי זה עשיו. כי איבדו את הכל ברגע אחד, יצאו נגדי על דברים שלא היו ולא נבראו, דברי בדוטות. אדמו"ר אני לא מאמין אמר, שאם אני לא אומר ללמד זוהר, זה ערב רב. שמעתם? מי שאומר
שקודם צריך למלא קרסו, כן? תורה, הלכות, מדרשים, גמרא, בבלי ירושלמי, וכולי, ורק אחרי זה פוסקים, ראשונים ואחרונים, ורק אחרי זה, אחרי גיל 40 וכולי, ילמד, ילמד קבלה, או זוהר, או כל שאר הדברים, מה אומר? זה נקרא ערב רב. מי אמר את זה? כל גדולי הדורות. מהגמרא ועלה, הרמב״ם אומר את זה, אז הוא ערב רב? הרמה אמר שאין מי שיכול ללמוד בכלל קבלה בדורו, אז הוא ערב רב חס ושלום? כל אלה? רק האדמור הלא מאמין, המשוגע מאלמין, רק הוא, רחמנא ליצלן. זה מה שמסתתר. עשיו לא היה מזוהה, והוא נראה כמו יעקב, ואביו יצחק טעה בו. הוא רדף כל הימים אחרי הברכות, אבל הוא איבד גם את הברכות וגם את הבכורה. יעקב שלא רצה לרדוף אחרי הברכות, מפני שבטח בשם, ראה בסוף שהשם היה מבטחו, וקיבל בסוף גם את הברכות וגם את הבכורה. תשמעו את הדרשה שאני נתתי על הטעם באמת, מה ההבדל. מי שרודף אחרי הטעם, ומי שרודף אחרי האמת. זה ההבדל, רבותיי. אז לכן, למי ראויות הברכות? למי שלא רודף אחרי, מי שהוא איש מדיני, אמיתי, לא מזויף, לא צבוע, חי במציאות ולא בדמיון, לא מאמין, לא לילדים ולא לחלומות ולא לשטויות, מי שהולך על פי התורה והיה סמוך תמיד על שולחנם של גדולי הדור, ולא כמו הליצנים, גדולי הפייסבוק הקורדים. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רוסו הקודש ברוך הוא זה קודש ישראל לפי קורם תורו לסבוד, שנה אמור אדוני, אבס למען סדגו יגדיל תורו ויאדיר.